אמא אומרת תמיד, מחמדי, לילדי ראש זהב, ראש זהב לילדי. וברחוב הם קוראים לי ג'ינג'י, בכיתה הם קוראים לי ג'ינג'י. אפילו בלילה, בתוך תוך קרי יבער שערי, ג'ינג'י. רבים הצבעים ממך אדוני, תכלת פרסת על פני השמיים, ולאמא שלי חומות העיניים, וירוק לעלה, ולוורד ורוד, או לבן, או אדום, ועוד יש ועוד. רבים הצבעים ממך אדוני, יפים ומרובים. אז למה בראת לך ילדים צהובים, אדוני צהובים? בכיתי הלילה לפני השינה, אז אמא ניגשה ודמעה בעינה. מחמדי לחשה, מחמדי, ובלילה בלילה. ויבוא אליהו, ויעמוד על ידי ויאמר לי, קומה, קומה ילדי. ובכנף אדרתו עטפני, ויסעני אל על. ושם במרום בגן עדן היכל, ובו בהיכל כיסא המלכות, ויושב עליו המלך דוד, ובידו השרביט. וערים מימינו, וערים משמאלו, ועומדים לפניו משרתיו ושריו, ועומדים לפניו רבבות חייליו, והכל זהב. ומתחת לכתר יורדים טלטליו, צהובים טלטליו של המלך דוד, וכולו אדמוני. ויאמר המלך דוד, גש אליי קטנטוני, פטי שלי, וראה, גם אני ג'ינג'י. והביט אל עיניי, אל תוכי, והלחש, אפרוכי, אפרוכי, ג'ינג'י שלי. כך אמר לי דוד, כן, כך אמר לי המלך. ואימא שלי, גם היא שם הייתה עימדי, ולחשה לי, מחמדי, מחמדי, ג'ינג'י שלי. ג'ינג'י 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 ג